לפני 25 שנה בערך, הייתי נהג מכונית ביד שרה. אחד הלקוחות שנגע לליבי זה היה אילן, זיכרונו לברכה, שהיה מרותק והיה לו מין בסטה בשוק הקרמל בתל אביב. הייתי מסיע אותו כמעט כל יום מהבית לבסטה. הבעיה היא שהוא היה יוצא מהבית, הדלת הייתה צרה, הוא היה גר בבניין ישן, ולא יכלנו להוציא אותו מהבית. אמרתי, אני חייב למצוא איזה רעיון, איזה פתרון, שהכיסא שלו יצא בקלות מהבית. לא שייך כל פעם להרים אותו, להוציא את הכיסא ולהחזיר אותו בחזרה. חשבתי ואכן על הרעיון. מצאתי פתרון, מכשיר כזה קטן, שמצר את הכיסא, כמו מנואלה, שהוא, אתה מסובב אותו, והוא נותן הצהרה לכיסא, וכשאתה יוצא מפתח הבית, אתה מחזיר אותו, והכיסא חוזר בחזרה. אתם לא יודעים כמה אילן, זיכרונו לברכה, היה כל כך מאושר עם הפטנט הזה. אחרי שמצאתי את הפתרון לאילן, הרגשתי הרגשה עילאית, שאמרתי, וואי, כאילו איזה פרופסור אני. סך הכל, חשבתי על רעיון, על פתרון, פשוט, שיכול לעזור להרבה לקוחות. לא צריך להיות מהנדס בשביל זה. רק אנחנו, בתור אנשים שעוזרים ללקוחות שלנו ביום יום, והם באים אלינו בצרה, אנחנו חושבים על כל מיני רעיונות. יש לנו אנשים מוכשרים ביד שרה. רק אתם יודעים מה צריך ללקוחות.